אחר לגמרי. האם אפשר להישאר חרדי ולעשות סרטי קולנוע? מסתבר שכן, הסרט חרד לסרטו עוקב אחר סיפורו של יהודה גרובייס, קולנוען חרדי שהפך את המושג הלא הגיוני, קולנוע חרדי, לדבר אפשרי. שלום ליהודה גרובייס ושלום גם לשלומו חזן, מי שייצר את הסרט על יהודה. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. איך הגעת לקולנוע? בואו נתחיל עם זה שקודם כל נתקן את השם שלי, גרובייס. גרובייס. יהודה גרובייס, יפה. כן. איך הגעתי? אין לי מושג. הגעתי ממש במקרה, נפלתי לשם, כנראה, לא יודע אם שהיא בטובתי, אבל נפלתי לשם. מה זאת אומרת? תסביר באמת איך נופלים לקולנוע. מתוך העולם החרדי, הרי זה לא, אתם לא רואים טלוויזיה. אתם אפילו לא רואים סרט. יש דרך לשקם אותך ולהחזיר אותך למקום. קודם כל, אני מוכרח לציין שיהודה היה סוכן ביטוח לפני זה. כל אנשי הקולנוע חולמים להיות סוכני ביטוח כדי לצאת מהבוח הכלכלי, והוא עשה את ההפך. אוקיי. אז הרצתי מיד הייתה נתונה לו כשפגשתי אותו והכרתי אותו. ובכל זאת. אהבתי, הרצתי, מאוד רציתי להגיע לתחום. ואז נכנסו המחשבים הביתיים לתוך המגזר החרדי, ואיתו גם הסידרום, שזה מדיה שדרכה אפשר לראות סרטים, כי טלוויזיות ודיווידי לא היה. ודרכה אמרתי, בוא נעשה סרטים שמותאמים למגזר שלנו, מותאמים לציבור החרדי. ועם זה התחלנו לזרום, בלי ידע, כי לא למדתי קולנוע. כמה סרטים עשית? עד היום עשיתי 76 סרטים. וואו! ספילברג. באורך? וואלה. רובם באורך מלא. על מה הם מדברים? על כל נושא. החל מסיפורי חז"ל, סיפורי צדיקים, אבל ברובם הם... חלקם סיפורים היסטוריים, אבל ברובם ממש סיפורי דרמות. הסרט שאגב שלמה עשה עליך, אי אפשר לראות במגזר החרדי, לא? בטח לא בצורה הנפוצה והמקובלת, יש כל מיני סטטוסים ומוסכמות, לדוגמה. יש הפרדה מוחלטת בין גברים לנשים, יש סרטי גברים לחוד וסרטי נשים לחוד, מה שהסטנדרטים האלו לא, שהסרט חרד לסרטו. מה זאת אומרת? למה יש הפרדה? אבל זה לא שאישה שרה ואז אי אפשר לשמוע אותה. למה צריך הפרדה בקולנוע? ככה החליטו, ככה מקובל, מטעמי צניעות. מה זאת אומרת? כשאתה עושה סרט גברים, אין נשים בסרט בכלל? גם כשאני מצלם לונג שוט של רחוב, אני חייב לפנות אותו ולשים ניצבים משלי. אז תרשה לנו להראות קטע מתוך סרטך, שלמה חזן, על יהודה גרובייס. הנה בבקשה. כשהוצאתי את הסרט הראשון, חצי מהציבור רץ וקנה את זה בהמוניו, וחצי יצא עם היסטריה מוחלטת. זה התחיל בפשקווילים ומודעות נגד. הרבנים עצמם לא ידעו איך להגיב לחיה החדשה הזאת שקוראים לה סרטים. אנחנו מוצגים פה כמו איזה נחש, ומנסה לנוער הרך והמתוק למכור לו סרטים ויראל, החל מסרטי גרובה, סרטים מובחרים, משחקים, מבצעים, חותמת של עיריית בני ברק מתחת זה. היו רבנים שהיו בעדי, אבל בכל זאת ממש לא נעים לקבל כאלו איומים, הכפשות, הטרדות טלפוניות. הציבור החרדי כל כך מנסה לשמור על המסגרת שלו. היית הראשון, כך מסתבר לי עכשיו, מאנשים בעולם החרדי שעושים קולנוע. בעקבותיך, אגב, התחילו עוד אחרים? הרבה מאוד. היה גל, היום הוא קצת נדם, אבל היה גל, היה תקופות שיצאו 15 סרטים בחודש. וואו! ושילמת מחיר על כך? קודם כל מחיר כלכלי. זה היה... כמו ששלמה ציין, היה לי סוכנות ביטוח מאוד גדולה, והלכתי ובחרתי באיזה דרך הרפתקנית, שהיום קצת נסוגתי באחורה, מכיוון שהקרנות הציבוריות קצת גררו רגליים בעניין, וקצת לא באו לקראת. אבל אני איפשהו בחוג שלי, במגזר שלי, זה לא ממש. אנחנו באזור שלנו כן רואים סרטים, המחיר ששילמתי הוא מחיר הסלברטיות במובן השלילי שלו, החוסר יכולת להסתובב בשום... אבל לא חרמות חס וחלילה. החרמות שקיבלתי, זאת אומרת, זה לא היה באזור שלי שהם הציקו לי. אבל היו הצקות. היו הצקות. שאיך התבטאו? כמו שראינו, פשקווילים וחוברות הסברה, הטרדות טלפוניות וכולי וכולי, ניסיון... להציק לחברות שמוכרות, לחנויות שמוכרות. אבל הסרטים שאתה עשית, הם היו עם אישור של איזה רבנים?
כן. ראו את זה וחתמו על זה שזה בסדר. לא את כולם, חלקם עברו את ההכשר, חלקם לא, חלקם הייתי צריך להוריד קטעים, חלקם לא. אבל את רוב הדרך עשיתי בליווי של רבנים. שלמה חזן יושב איתנו, יוצר הסרט, חרד לסרטו, חילוני לחלוטין. חילוני למהדרין, כמו שזה קורה לי. איך נוצר החיבור ביניכם? יום אחד לפני שנים לא מעטות, הייתי באיזשהו אולפן, בדיוק גמרתי לערוך סרט, ומנהל האולפן שאל אותי אם אני מוכן לעזור לשני חבר'ה חרדים שהעורך שלהם חלה. אז חרדים, סרט, זה, מיד זה נשמע מוזר, מאוד מאוד עניין אותי, ואפילו שמערתי, אמרתי, אוקיי, אני מוכן. ופגשתי את יהודה ואחיו אברהם, וזה היה הסרט הראשון שהם עשו, נכון? זה היה הסרט הראשון שלכם, והם לא ידעו כלום. ונוצר איזשהו קליק, היה איזשהו חיבור אנושי בינינו, וככה זה התחיל, ועבדתי איתם, יעצתי להם, ערכתי להם סרטים. ואז הגעת אליו עם ההצעה, אחרי תקופה של כמה זמן? לא, ההצעה הייתה באותו יום. באותו יום? מה זאת אומרת? באותו יום, הרי יוצאים דוקומנטרים, מחפשים נושא. באותו יום שפגשת אותו, אמרת לו, בוא אני אעשה לך את הסרט? לא, בואו אני אעשה לכם סרט, כן, בוודאי. והם אמרו, אנחנו מוכנים, רק שאסור לנו. הרבנים שלנו לא נותנים לנו. אבל תדע לך, החיבור היה כל כך יפה, ותדע לך שאם מישהו יעשה לנו סרט אי פעם, זה תהיה אתה. ואיך זה נהיה? ולקח, אז הייתי צריך לחכות, או שהרבנים יתירו את הרסן, או שמישהו מהם יתיר את הרסן. אז אני חושב שיהודה קצת התחיל להתיר את הרסן, וככה הסרט התאפשר. מה שאני לא מבין, יהודה, בעניין הזה, זה הרי יש לך את ה... אתה הראשון שעושה קולנוע חרדי. אתה אמור עכשיו להיות מיליונר. יש מלא חרדים, זה סרטים על, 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 על סיפורי חכמים. זה אמור להיות להיט מטורף. הקולנוע במדינת ישראל לא יכול להיות, לא יכול להתקיים עצמאית. לכן גם קמו קרנות הקולנוע לתמוך, כי היצירה, התרבות במדינת ישראל לא יכולה בלי תמיכה ציבורית. כי הקהל הוא קטן, העלויות הן גבוהות, ולכן... יש תמיכה לתרבות חרדית, זו תמיכה רצינית מבחינת כסף. יש תמיכה לסרטים, 60 מיליון שקל בשנה. כן. אבל הסרטים החרדים הם מחוץ לתחום בעניין הזה. ומה עם הקהילות החרדיות בעולם? זה לא נושא כל כך בקונצנזוס, שמישהו שיש לו כסף, שילך במקום לשים את זה לאיזו ישיבה, ארגון חסד, שילך להשקיע בסרט. אני לא רואה מיליונר שהולך ושם את כספו, להנצחה בתוך סרט. רק שאלה אחרונה, כשאתה מביים, איך אומרים אקשן בחרדית, כמובן? אקשן, קאט, נשאר אותו דבר? אין משהו ביידיש, עברית? קאט. תרד לסרטו, מוצאי שבת, אנחנו נראה את זה בערוץ 10. נשמע מאוד מסקרן הסרט הזה. בהצלחה גדולה שיהיה. תודה. פרסומת.